מועטסה נשלח לחולות בלי שהוא בכלל נשאל אפילו שאלה אחת, בלי שנומק למה דווקא הוא, מי שמנהיג או אחד המנהיגים של המחאה החברתית והוכר כפליט על ידי הנציבות, בעצם דווקא נשלחו לשם. יש הרבה אנשים שהביאו להם זימונים לחולות וללא תשאול, ואנחנו אומרים שזה לא חוקתי וחייבים תשאול לפני, כאילו לפני זימונים לחולות. אנחנו מאוד מקווים שבית המשפט העליון יבין שמה שהמדינה עושה פה, הבליץ הזה של הוצאת אלפי הוראות שיעה, נעשה בניגוד לדין וצריך לבטל אותו, וזה בכלל לפני שאני נכנס לשאלה אם זה חוקתי לשלוח אנשים לשארית חיים לחולות. בית המשפט העליון העביר למדינה שהמשפט המנהלי הישראלי חל גם על הפליטים, ואין משפט מנהלי נפרד לפליטים ומבקשי מקלט, ונתן למדינה הצעה מסוימת שבעצם אומרת שלפני הוצאה של הוראת שיעה, יערך שימוע, כלומר יאפשרו לאדם לשמוע, להשמיע את הטענות שלו, להגיע עם עורך דין, להציג מסמכים, ואחר כך תתקבל החלטה, ואותה הוא כמובן יוכל לתקוף בהליכים מנהליים מקובלים. המדינה צריכה 7 ימים כדי לחשוב ולהשיב להצעה, ובמקביל נקבע שלמועטסם יערך שימוע חדש, הוא יוכל לטעון את כל הטענות שלו, תתקבל החלטה חדשה ואפשר לתקוף אותה, והשימוע יעשה כשהוא לא במתקן חולות, אלא ניתן לו שחרור לצורך אותו שימוע. הכיוון של בית המשפט היה ברור, יש חובה לקיים שימוע לפני שמוצאים הוראת שיעה. הפסק דין הוא היה שכן צריך שימוע לפני אישורי שיעה, וזה לא כל האנשים, לא רק למקרה הספציפי הקונקרטי שלי. ומבחינתי זו הצלחה גדולה, מתקדמים לאט לאט, ויש תקווה שהדברים ישתנו. עכשיו צריך לזכור ששימוע לא יהפוך את הוראת השיעה לחוקתית יותר. המקום כולו הוא פסול, לא סביר, לא חוקי לשלוח אנשים לשארית חיים לחולות. אבל האופן שבו יבוצע ההליך המנהלי יאפשר לאנשים תחושה שיש להם יותר שליטה בגורל שלהם, יכולת להשפיע עליו בין אם באמצעות עורכי דין ובין אם בדרכים אחרות, וגם זה משהו קטן.